אני רק רוצה באמת לסיים את היום הנפלא והמפרה הזה ולומר תודה למי שעסק, מי שעסקו בארגון של היום הזה, לדוקטור אלי אייזנברג, לדוקטור שי לוינסון ודוקטור שרונה קלדרון, ואני חושב בהחלט שזה היה יום לתפארת רשת אורט ישראל, אז תודה רבה לכולם. באמת תודה שבאתם. Thank you truly for coming to this first of a kind startup education conference about iSteam and Ort Israel, and the two definitely go together. We hope this will be the first conference of many. We wish you all a good night, a good day tomorrow, and a safe journey home. Thank you. רשת אורט ישראל, סטארט-אפ אדיוקיישן. לפרטים נוספים, היכנסו לאתר.